טוב, אז אני אגיד שאני ממש מתרגשת. עוד יהיה לנו מקום שנייה לדבר בפנים, אבל אנחנו סוף סוף חונכים את החלל סטודנטים שעבדנו עליו מאוד מאוד קשה, בזכותכם לגמרי ובזכותכם. אז אני ממש ממש מודה לכם שהגעתם, הפיתם את הזמן שלכם, זה לא מובן מאליו בכלל. ההשקעה שלכם בצעירים, במרכז, וברור לי שנמשיך ככה עוד שנים רבות. זהו, אז אנחנו נתחיל, אנחנו סוף סוף נראה את החלל, כולם מחכים לראות אותו, אז זה הזמן. אשו, נערת המספריים, הולכת להגיד את זה. וואו, איזה יופי. בואנה, יש לך טעם, איפה היא? בואנה, יש לך טעם. לא סטנדרט, אה, בן? לא סטנדרט. חבל, בואה. זה כמו בבית. טוב, אז חלק מה שהמרכז צעירים עושה פה בשנתיים האחרונות זה להקשיב לצרכים של הצעירים, לבקשות שלהם. כל אחד מאנשי צוות המרכז, שאני גם רוצה לדבר עליהם, עובד יחד כדי שבתי הקהילה יהיה אטרקטיבית לצעירים. גם השנה אנחנו מתכוונים להמשיך בדרך ולבנות עוד קהילות צעירים שבעצם יישארו בעיר וימצאו את המקום שלהם בעיר, ונוכל לייצר את בת ים כעיר לצעירים, עיר אטרקטיבית, שצעירים רוצים להישאר בה ולגדול בה וגם לגדל את הילדים שלהם. שלכם בעזרת השם בעתיד. כן חשוב לי לעצור ולהכיר תודה, זה ממש לא מובן מאליו, על הטוב, על התמיכה, על העשייה וריבוי האפשרויות שאתם נותנים לי ולצוות המרכז. אני רוצה להודות להנהלת העיר ולעומד בראשה, צביקה ברוט, ראש עיריית בת ים, תודה ענקית, ענקית, ענקית. והכל כי אכפת לך וחשוב לך, אז תודה ענקית. אלי יריב, שבזכותך החלל הזה, תודה ענקית. ממלא מקום ראש העיר, מחזיק תיק החינוך והתרבות, עושה פה עשייה מופלאה, אתה החונך האישי שלי והמנטור שלי לכל שאלה ואני מודה לך. זה מסביר הרבה דברים. וזה מסביר הרבה דברים, אנחנו גם דומים, אנחנו דומים קצת. גם ליהודה ארוש שלא נמצא כאן, תמסרו לו בשמי תודה רבה. זהו, בדרך כלל אנחנו פונים למרכז צעירים כיחידה אחת להגיד תודה, אבל באירוע כזה אני לא רוצה לפספס אותם, כי אנחנו מציינים את זה לנקודת הצלחה שלנו כצוות, אז חשוב לי לציין כל אחד בנפרד, בשביל ככה גם לסכן את העשייה שלנו בשנתיים האחרונות. זה לא מסתיים רק כאן במתחם הזה שהוא מהמם והוא עבורכם, זה עשייה של שנתיים, אני כבר מזדקנת, שעשתה הרבה מאוד טוב בעיר, אז חשוב לי ככה לציין כל אחד. אביעד גינדי, מנהל הקליקה, איפה? השותף שלי לדרך, האיש שעומד לצידי בכל חלום ופועל כדי שהמקום הזה יהיה המקום יותר טוב לצעירים. אמרתי לו שאני לא אומרת על הכל, אני אוכל פה את הראש. נופר סעדה, רכזת חיילים משוחררים. ליבור הפועל של מרכז הצעירים, עד שאני יודעת שאני יכולה להשאיר אצלה כל מטלה, כולל הערב הזה, תעשה בדרך הכי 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 טובה ויפה, אני אוהבת אותך, תודה. נועה סיינר, הנה היא רכזת מעורבות. שהובילה מהלך רחב ושינוי עשייה חברתי במרכז, היא נותנת צעירים להתנדבות והיא נותנת מכל הלב, וכמובן אירועי התרבות שראיתם בשנה האחרונה שגדלו משמעותית, זה בזכותה. לאריאל, רכז תקציב ציבור, דואג של החבר'ה שלנו תהיה עבודה ראויה, אקדמאים בעיר שרוצים להישאר, אריאל, תודה, ברוך הבא לצוות. אבל גם אריאל, צוות כוכבים, רכזת התעסוקה שלנו, ניצן, נגר, גלי צ'וקול המהממת, הרכזת האדמיניסטרטיבית שלנו, שלא פה, תודה ענקית. ולכם, צעירים וצעירות שמגיעים לפה לסדנאות, הרצאות, תודה רבה, תהנו מהמרחב הזה הוא שלכם, ותמשיכו להציג לנו עם חלומות, אתם רואים שבסוף הדברים קורים בזכותם, ובזכות הצוות המהמם הזה, אז תודה ענקית, ענקית, ענקית. זהו, החלק הפורמלי. לפני 5 שנים, כשהתחלנו, היינו פה פעם ראשונה, אני אגב זוכר את המפגש הראשון, חלקכם גם לדעתי, לא יודע אם הייתם פה, אבל שמעתם בטח הסיפור עם רינת עוד, ואז סיפרו לנו שמרכז הצעירים בדרך כלל הוא עד גיל 40, אני הייתי ב-38, אז ישר הוצאנו צו שזה יהיה עד 45. עכשיו, מאז עברו 5 שנים, אז גם אנחנו גדלנו, אז בקרוב את תקבלי הערכה נוספת. אבל האמת היא שאחת הפנינות באמת המשמעותיות של העיר הייתה פה, והיה ברור לנו שלנו חשוב להגשים את החלומות, ולעשות הכל, גם אם זה סטפ בי סטפ, צעד אחרי צעד, כדי לחזק את מרכז הצעירים, כדי להרחיב את הפעילות, כולל שלוחה, כולל פנייה לצעירים בת ימים שלומדים כרגע באוניברסיטה, אם זה סטודנטים ואם זה זוגות צעירים, כשהמטרה שלנו בסוף היא לזכור שלעיר, לאף עיר, אין תקומה בלי צעירים. עכשיו,
משהו שאני חוויתי אותו, אני בטוח שהבתיאמים שגדלו פה חוו את זה גם, חלק גדול, שלא לומר אולי רוב, לפחות בכיתה שלי, רוב החבר'ה שלי מהתיכון, עזבו בזמנו את בתיאם, ואחת הסיבות שרציתי להתמודד זה לשנות את זה. וזה מה שאנחנו עושים בשנים האחרונות, ההשקעה האדירה שלנו בחינוך, בתרבות, במקומות, אפילו ביצירת מקומות עבודה, דרך אזור העסקים החדש שלנו, שייצר בשנים הקרובות המון, עשרות אלפי מקומות עבודה חדשים, איכותיים, בהייטק, לבתיאמים, כל הדברים האלה נועדו באמת לאפשר לכם להקות פה שורש, אלה שרוצים באמת להקים פה את הבית שלהם, ולהיות שגרירים טובים של העיר שלנו אחר כך גם בחוץ. אז אנחנו מבטיחים להמשיך לעשות בדיוק את זה, ללכת יד ביד עם המרכז, עם ראות וכל הצוות, כדי לוודא שבאמת הצעירים יקבלו את הקדימות שהם צריכים בבת ים, ובת ים תחזור באמת להיות שייכת הצעירים קודם כל. שוב, בסופו של דבר, עיר חפצת חיים זה עיר שחושבת קודם כל על הדור הצעיר, על זוגות צעירים, על היכולת להקים כאן משפחה, ודרך זה באמת לפתח את העיר. אז תודה לכל אחד ואחד מכם על שיתוף הפעולה, ובעיקר תביאו עוד חברים, עוד חבר'ה, למרכז הצעירים, לכל הפעילויות שלנו, לגבי התרבות, ויחד נמשיך לעשות את המהפכה בזאת. תודה רבה לכם. טוב, ערב טוב לכולם. אני מהכלל אל הפרט. אני זוכר שאני הגעתי לפה, איך שנבחרנו, ורינת הייתה למטה, עם מרכז הצעירים למטה. נכון. והיא באה עם הרעיון לעשות את האב, אז אמרתי לה, יש לך, עוד לא ידעתי מה יש, אמרתי לה, יש לך, צי לדרך, ועשינו מה שעשינו למעלה, במרכז הצעירים העברנו למעלה, למטה את האב. יש טיפול עכשיו, יש פה מקרים. כשרעות הגיעה, והיא אומרת לי, אני רוצה את חדר 18, זה לא היה שייך למרכז, זה היה שייך ללימודים למטה, לכיתות הלימוד, אמרתי לה, יש לך. והצטבחנו שם קצת עם איזה משהו, משהו גדול הסתבחנו, לא יודעתי מה אני עושה, אבל ואני שמח באמת שרעות נמצאת פה איתכם, כי אני אומר לכם, האישה הזאת היא באמת ראש העיר, זה אנרג'י. היא אומרת שאתה לא יושב בלילה, אני לא יודע מתי היא יושבת. היא כל הזמן בתנועה וכל הזמן רצה וכל הזמן אכפת לה מדברים, ואני חושב שטוב שהיא איתנו וטוב שהיא עושה את הדברים שהיא עושה. באמת, אני רוצה, אני ראיתי את מה שקורה פה. באמת, בחרתם חומרים טובים, בחרתם סוג יפה. ליזו, איפה? מילה, מגבחת, לדבר. ממש יפה, באמת, לכבוד לנו. אני מקווה שזה ישרת אתכם. ואנחנו, כמו שאמר ראש העיר, אנחנו באמת רוצים לקדם את הצעירים בעיר. זה שראש העיר הוא ראש העיר הכי צעיר בבת ים שהיה אי פעם, כן, זה עדיין לא אומר שלא יכול לבוא ראש עיר יותר צעיר. אז זה תפקיד שלכם. לא כרגע. אפשר, אפשר. לא בשבועיים הקרובים. לא, שבועיים הקרובים לא, שבועיים זה ברור שלא. אבל אפשר גם להצמיח, וזה תפקיד שלכם להצמיח גם מנהיגות חדשה לעיר, מנהיגות צעירה לעיר, ושיהיה לכם בהצלחה בכל אשר תבחרו. תודה רבה. זה, תקשיב, אדימו אחרי, מה שהוא אומר לך אתה עזיר חבל על זה. לא כולם מכירים אותי, אז אני אגיד בקצרה שאני הייתי פה סטודנט. התחלתי פה לפני, לא יודע, 5 שנים כזה, גם עוד בתקופת רינת, אז כשהיינו למטה, אני חלק מהבית הזה. ברור. ואז עלינו למעלה, ואני סיימתי את הלימודים שלי, למדתי תואר במשפטים ותואר בכלכלה וחשבונאות באוניברסיטה בבר אילן, ועוד שנייה אני מסיים את ההתמחות שלי וחוזר לפה לעשות מבחני לשכה ולשבת פה וללמוד. אז המקום הזה בשבילי בראש ובראשונה הוא בית, רעות המדהימה ונופר שלקחו את הדבר הזה והרימו אותו ועשו ממנו משהו מפואר, אז קודם כל תודה לכן, בראש ובראשונה. וכן, עברנו פה תקופה מטורפת וזה מדהים לראות שמשיחה קטנה בסלון עם אסתר פירון, זכרונה לברכה, ומה שהיא עשתה עבור הצעירים בעיר, וחשוב להגיד את זה כי היא באמת בתור נער וילד בעיר, אז היא ליוותה אותי שנים פה. אז משיחה איתה בסלון, זה הפך להיות חדר סטודנטים, שגם היא יש לה חלק גדול בזה ובעוצמה של המקום הזה. וזהו, והיה חשוב לי להגיד פשוט תודה קודם כל באמת לכל המרכז הזה, לבטיה, לכל הצוות המדהים שנמצא פה אחרי הקלעים, שלא רואים אותו ביום-יום. רק החבר'ה פה, הסטודנטים שמכירים אותם. אז חשוב להגיד את זה גם למצלמה, שזה ייזכר לדור ולדורות, כן, לבדים. וגם לכם, שהקשבתם ולקחתם את זה לתשומת לבכם. וכמו שאמרת, כדי לבנות עיר חזקה ומתקיימת עוד לדורות, אז צריך גם להשקיע בדור הצעיר היום. ואני יכול להגיד לך שהדור הצעיר רואה את זה. היום אני כבר לא כל כך צעיר, אבל אני עדיין צעיר. אז לא, אני תכף בן 30, אז אני לא הכי צעיר פה מבין כולם, אבל כן מרגישים את זה,
וזה חשוב, אז אנחנו התחלנו את זה וביקשנו את זה, אנחנו ביקשנו את זה בעצם. החבר'ה שלנו ביקשו את החדר הזה, והיום הוא ישרת את הסטודנטים הבאים בעיר. אז תודה רבה לכם. תודה רבה. זהו, וכן, ככה, הדברים האחרונים שלי, אילוש. אילה היא מי שליטה את כל התהליך פה והצווה. אני נשקע אצלי. איתה, מתאדמה את זה. אחר כך אני אביך אותך. מהמם. טוב, אז קודם כל נעים מאוד לראות את כולכם. האמת שכשהתחלתי את התהליך לא הבנתי כל כך למה אני נכנסת, וכשראיתי אתכם מגיעים היום ככה אחד אחרי השני ונכנסתם פה וגזרתם את הסרט, אז ממש היו לי דמעות בעיניים, ובשביל זה אני עושה מה שאני עושה, וזה סיפוק. הרגע הזה, זה הרגע שכל מהצוות מייחלת לו, פשוט מספק בטירוף ומרגש באופן בלתי רגיל בשבילי בכל אופן. גילוי נאות, אני תושבת בת ים לשעבר. קצת על החדר הזה, אם תסתכלו, הושקעה כאן מחשבה מאוד מאוד מדויקת. אם תסתכלו על הצבעים, אז הם לא צבעים סטנדרטיים, יש לכם גם את הסגול ורדרד הזה שהוא מעודד יצירתיות, וההדהודים של הצהוב זה בעצם, הצהוב הוא צבע שמעודד זיכרון, לא סתם אתם ממרקרים במרקר, משפטים בצהוב, יש חשיבה מאחורי הדבר הזה, ואני ככה נזכרת ביום הראשון שהגעתי לפגישה עם רעות ועם אביעד, שניכם אלה אלה, מקסימים, מקסימים, אין לי מילים. סקנה חנות. וככה, אני נזכרת בהדמיות, בתלת מימד, בלוחות השראה, במניפות צבעים, ולהגיע לרגע הזה ולראות את זה מתממש, ממש, תכלס, זה מטורף. אז המון המון תודה, אביעד, המון תודה, רעות, היה לי לעונג. היום, אנחנו מדויקים מאוד, והם גם אנשים נעימים מאוד, שזה לא פחות חשוב שעובדים, במיוחד כשמעצים חלל בעירייה. חשוב להגיד, זהו, אז שיהיה לכם בכיף, תהנו, ותודה רבה. תודה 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 רבה.